מחפשת שקט בתוך השיגעון, מחפשת יערי הל שרק בטון, מחפשת את השלווה ואת השלום. כבר כמה שנים שלזמרת אליזט אין שקט. אני לצערי הרב הכרתי את נלי באירוע של יום עצמאות. נלי, שעליה מדברת אליזט, היא נלי דינוביצקי. היום עדת מדינה שנויה במחלוקת נגד פאינה קירשנבאום במשפט ישראל ביתנו, ובעבר מפיקת אירועים לקהל יוצא מדינות חבר העמים. ההופעה שלי הייתה מאוד מאוד יפה. אני זוכרת שהייתי עם בגד כזה כחול לבן, ושרתי גם בפורטוגזית, גם בעברית, ובסוף עשיתי שיר ברוסית, והיה הכל טוב. לצערי הרב, אחר כך בזמן של התשלום, בכלל לא שילמה, וזה היה הרבה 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 זמן שהייתי... מתקשרת ואחריה ואימיילים והכל. אליזט מחכה לכסף עד היום, אבל היא ממש לא לבד. שלום. הלו. איך קוראים לכם? דימיטרי. קצרינה. דימיטרי ברחוב, קוריאוגרף ורקדן, מומחה באקרובלנס, ריקוד המשלב אקרובטיקה, גם הוא נפל קורבן לעדת המדינה המפוקפקת. אז היא התקשרה אליי וביקשה לעשות את הערב מתמוד בבת ים. ואת הכסף, מה עם הכסף? כשהתקשרנו וזה, סיפרה כל מיני סיפורים, שאני חולה, שאבא שלי חולה, שאבא נפטר. היא מומחית ביחד עם בעלה, הם מומחים בדברים האלו, לספר סיפורים, ואנשים מאמינים ונכנסים לה ללב, ותומכים בה, ואפילו הייתי רציתי לקום ולנסוע לבר שבע לעזור לה, עם כל דבר. כאילו, לא יודעת, משהו... אבל עם כל הכבוד לאומנים, הם היו הכסף הקטן. בתביעות שהוגשו נגד דינוביצקי, עולות טענות על עוקץ במאות אלפי שקלים. היא הזמינה דרכי כל הכרטיסי טיסה לכל האומנים שהגיעו לכאן לארץ, בתי מלון, הסעות, שירות VIP בזה תעופה, כל דבר שנוגע לענף הנסיעות. זאת אומרת, זה יכול, בכללי זה יכול להגיע לסכום של מאות אלפי שקלים. מאות אלפי דולרים. אחרי זה שלחה לי צ'קים ריקים, ממש ריקים, תמלאי מה שאת רוצה, והצ'קים כמובן, כשהם חזרו, אז הופיע כבר האור האדום. כמה חודשים לאחר ההסתבכות עם חברת מונטורס, בתחילת שנת 2014, קוראים חוקרי יחידה 433 לדינוביצקי לחקירה. כשהיא מגיעה לחקירה, מתברר לה שאין מדובר בכספים שהיא חייבת לאומנים או לחברות נסיעות, אלא בחשדות כבדים הרבה יותר. היא חשודה במתן שוחד לפאינה קירשנבאום במסגרת חקירת ישראל ביתנו. בעצם היא הכירה בינך לבין פאינה קירשנבאום, נכון? כן. ופאינה באמצעות זה הפכה להיות לקוחה של ה... נכון. שלך? הפרשה המרכזית שבה היא חשודה היא פרשת המופעים, שבה ביקשה דינוביצקי מפאינה קירשנבאום שתסדר לה להפיק מופעים, ובתמורה העבירה לקירשנבאום ומעורבים נוספים 10% מתקציב כל הופעה. במקרה של העדה בפרשת ישראל ביתנו, עומדות נגדה תביעות של ספקים למיניהם על כל מיני מעשי עוקץ, מה שאנחנו גם קוראים כל מיני נוכלויות. גם המשטרה, אבל בעיקר הפרקליטות, צריכים להעמיד מול עיניהם הרבה שיקולים, ושיקול כזה, אני חושב שהפרקליט צריך לשקול ברצינות רבה האם הוא הולך עם עד כזה לבית המשפט. בשלב הזה מחליטה המשטרה לחתום עם דינוביצקי המפוקפקת על הסדר עד מדינה. דינוביצקי תודה בפרשה, תספק עדות מפלילה נגד קירשנבאום, ובתמורה לא יוגש נגד הכתב אישום, והיא תקבל גם בונוס. סכום של למעלה מ-300,000 שקלים. 180,000 שקל עם סיום עדותה, דמי מחיה של 6,000 שקל לחודש במשך קרוב לשנתיים, ו-36,000 שקלים לתשלום חובותיה לגורמים שונים. לשלם לעדים תמורת העדות שלהם, לשלם כסף, זה נשמע לא טוב. האיש המקבל כסף גם רוצה לרצות את מי שנתן לו את הכסף. הוא עלול לזייף, והוא עלול לשקר, שהם גם לוחצים אותו והם רומזים לו. אתה תספר את הגרסה היותר מפלילה. דינוביצקי הצליחה בכישרון לשכנע את המדינה לחסות את חובותיה, כפי שאפשר לראות במזכרים האלה שכתבה המשטרה. חשבתי על דרך טובה ליצור קשר עם דאות גודובסקי, יד ימינה של פאינה קירשנבאום.
אני אחזיר חלק מהחובות לכמה אנשים, והם יעבירו מסר לדאוד. מאיימים עליי בשל חובות לשוק האפור. הוציאו עליי חוזה. נלי קיבלה כספים מהפרקליטות והמשטרה תמורת העדות שלה. אתם קיבלתם מזה משהו? לא. המדינה שילמה לדינוביצקי תמורת העדות ותמורת ניסיון להפליל מעורבים נוספים. אבל כשדינוביצקי פונה ליד ימינה של קירשנבאום, דאוד גודובסקי, כנראה שהוא כבר חושד במשהו, והוא מסרב לקבל ממנה אפילו שוחד. אני רוצה להוכיח לכם שאני אותה נלי שהייתה לפני שנה וחצי. אני הסתבכתי, דאוד, הסתבכתי מאוד חזק. זו הייתה ההסתבכות הכי קשה בחיי. אנחנו עבדנו, שילמנו שוחד, והכל היה בזמן. אני לא משקרת, אני אומרת את האמת. יש לך תיק? לא. אמא באת? אמא באתי, לא צריך שום דבר, נלי. שנייה, דאוד, אני חייבת לכסף, אני צריכה להחזיר לה. לא. למה לא? כי לא, עזבי. ההתנהלות של דינוביצקי לאחר החתימה להסדר גם היא מעוררת תמיהות. היא הגישה בקשה לפשיטת רגל ושכחה לציין את הסכומים שקיבלה, ואפילו הוגשה נגדה לאחרונה תלונה במשטרה על הונאה ואלימות. לצערי הרב אני נפלתי, באמת. אבל אם היא רוצה לשלם, עדיין עכשיו, בכיף נלי, בבקשה, יש לה הזדמנות לצאת, לא גבר גבר, לשאת אישה אישה, בבקשה, את שיכולה לשלם. ואם את לא רוצה לשלם, לפחות תגיד אליזט, אני את הכסף מוסרת לצדקה. גם רצף האירועים הזה לא גרם לפרקליטות להרים גבה באשר לדינוביצקי, והיא עלתה באפריל לדוכן העדים. כעת רק נותר להמתין ולראות מה מידת האמינות שייחס בית המשפט לעדותה. איך בן אדם הזה יכול להיות עד המדינה? בן אדם שאי אפשר להאמין לו לא רק מילה, לעוד שהיא מוציאה מהפה. זה כל כך הכל שקרים שם, שהיא צריכה קודם כל דחוף ביותר כבר הרבה שנים אחורה לשבת בכלא ולשלם על כל מה שהיא עשתה לאנשים. מפרקליטות המדינה נמסר בתגובה. דינוביצקי חשפה בעדותה פרשת שוחד מהחמורות שנחשפו בישראל בשנים האחרונות, שהובילה להגשת כתבי אישום נגד סגנית שר הפנים לשעבר, חברת הכנסת פאינה קירשנבאום, וראש מטה מפלגת ישראל ביתנו, דאוד גודובסקי. לאחרונה הודה גודובסקי במסגרת הסדר טיעון בשורה של עבירות, ובית המשפט המחוזי גזר עליו 7 שנות מאסר. עדות דינוביצקי היא עדות מפתח שממנה התחילה החקירה להתגלגל. בעת חתימת הסכם עדת המדינה עם דינוביצקי, מצבה הכלכלי היה ידוע למשטרה ולפרקליטות, לרבות החובות שנקלעה עליהם. מצב כלכלי קשה אינו עבירה ואינו מלמד על בעיית מהימנות. במסגרת המסע ומתן להסכם עדת מדינה היה ברור לצדדים, כי ברגע שיוודע שדינוביצקי היא עדת מדינה, תיפגע מאוד פרנסתה מהפקת מופעים לדוברי רוסית. בנסיבות אלו ונוכח חשיבות עדותה והבלעדיות שלה, הוחלט לשלם לה סכום כסף נכבד. תגובת דינוביצקי כפי שמסרה בעת עדותה במשפט. העסק שלי נקלע למצב כלכלי קשה שלא באשמתי, ולכן התקשיתי לשלם חובות לספקים. כמה מהספקים שטבעו אותי קיבלו את כספם והסכומים שמופיעים בתביעות אינם מדויקים. בחלק מענייני הכספים טיפל בן זוגי לשעבר, ולכן לא הייתי מודעת לכל הפרטים הנוגעים לחובות.